בוויפאסונה הראשונה שלי פגשתי מורה נפלאה בשם סילביה, והיא שאלה, איך הולך? ואמרתי, לא נראה לי שהולך טוב. שאלה, למה לא? אמרתי, תראי, מדיטציה בהליכה הולך נפלא. אבל בסשנים הארוכים, במדיטציה בישיבה, מאחרי 25 דקות, כל נמאס לי, משעמם לי, כואב לי הרגליים, וכל מה שאני עושה, זה אני מחכה שהוא יעשה את הגונג. והיא רחנה לכיווני, והתבוננה ואמרה, ואיפה הבעיה? לך מספיק רבע שעה מדיטציה, וב-20 דקות האחרונות אתה יושב ביחד עם התסכול והכאב ושאר השדים שעולים, ואתם מחכים לגונג. איפה הבעיה? באמת זה הראה לי קודם כל את הצורך שבי, או פשוט ההרגל, לחלק אני עושה טוב, אני לא עושה טוב. והחלוקה הזו מוסיפה הרבה ביקורת, והרבה פעמים חוסר נוחות, ולוקחת מהחוויה עצמה. זה אחד. ושתיים, באמת רגע את התרגול עצמו, לשעות במצבים שלא נוח לי. אם זה עם תסכול או שימום, פשוט לשעות שם. ושני האיכויות האלה, אם אני מסוגל רגע פחות להביא ביקורת לחוויה, ופחות לקטלג אותה, כטוב או לא טוב, מסוגל לשעות עם מצבים לא נוחים, מרחיבים מאוד את החוויה היומיומית. אז זו המלצה להשבוע, ולתרגל את זה, להתחיל בדברים קלים ויותר פשוטים, שיהיה שבוע נפלא.